מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין בוקר טוב גולן בוקר אור ברמן אין כיסוס מה שלומכם בסדר נשמה מה שלומך אי סבבה יש חדשה לפניקס סמארט עם דרור קרן האם ראיתם? לא בטוח חדש כן, אז הוא אומר שאין כמו, זה ביטוח לרכב חדש, הוא אומר אין כמו ריח של רכב חדש, אקזוס חדש, תיכון חדש, ניחוח של קרבורטור חדש. אז עם כל החדש הזה, תישארו עם ביטוח טרנטה? קודם כל, אני מת על זה שבמקום להגיד תישארו עם ביטוח ישן, הוא אומר תישארו עם ביטוח טרנטה. כי המתבקש היה להגיד חדש, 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 ישן. אבל הם לקחו את המושג ישן מעולמות הרכב. זה אומנם בקטנה, אבל זה היופי שהיא... וזה קצת רטרוי גם, נכון? אנשים לא אומרים טרנטה יותר. נכון. אבל הם מבינים, זה מסוג המילים שכבר אף אחד לא אומר, אבל עדיין כולם מבינים. אבל למה בעצם? למה טרנטה? למה לא להגיד ביטוח ישן? למה לא תישארו עם ביטוח ישן? למה לקחת את הישן? דימוי מעולם הרכב. הרי זה ביטוח לרכב. אז במקום להגיד, קניתם אוטו חדש, ריח חדש, קרבורטור חדש, אז למה הביטוח שלכם עדיין אוטו ישן? למה הביטוח שלכם עדיין טרנטה? זה באמת יפה, למעט העובדה שהמילה טרנטה היא... בדעתי עדיין משתמשים, אבל אני חושב שכולם מבינים גם אם לא. אפשר להגיד עגלה, ביטוח עגלה. נכון. גם בתחום הרכב. עגלה זה לא ישן, עגלה זה כאילו ערוץ, לא זז, זה כאילו... לא סוחב. לא סוחב, נכון. וטרנטה זה ישן. טרנטה. אנטיקה. מילה אחת, אבל בדיוק מדויקת. אבל אנטיקה זה כבר לא רק בעולם הרכב. למה אתה כל כך מתנגד לטרנטה? למה שאתה עושה מתנגדות לטרנטה? הביאו את המילה. אני אגיד לך למה, כי זה לא שם טוב. מה? אני אומר דייקו, והוא עכשיו לא. לא, לא דייקו, כן. בסדר, מנהל דיון, מה קרה? זה מה שעשו, זה מה שעשו. מה שאני עוד יותר אוהב, זה שבסגיר חפשו הפניקס סמארט וגוגל, יש באולם שבו דרור קרן נמצא איזה שלט תלת מימד שנראה כמו החלון, חיפוש של גוגל, וגם הוא מכוסה בניילון, ודרור קרן מסיר. מה שנקרא ללכת עד הסוף עם הקונספט של החדש, כי הרי בקלות יכלו לסיים את זה בכותרת דו מימדית, חפשו הפניקס כבר בגוגל, נכון? אבל לא. תרחו, התאמצו, עשו תלת מימד, ממש כזה פיזי, זה לא איזה פריק במחשב, ועשו סגיר מעולה שמשרת את כל הקונספט של הפרסומת. אוקיי. ואולי לא אמרתי, אבל הביטוח עצמו נקרא ביטוח מהניילונים. אני יכול להעיר משהו שהוא באמת אבל ניג'וס? מה? אני חושב שברוב כלי הרכב החדשים אין קרבורטור כבר. אם אני לא טועה. אני אין לי מושג. אז מה יש במקום קרבורטור? יש מערכות של הזרקה ועניינים, אבל... וואלה. אם אני לא טועה, נכון, הם אומרים ריח של קרבורטור חדש? כן, הוא אומר ניחוח של קרבורטור. אני די משוכנע שירדו מהקונספט. וואלה. אולי אני אומר שטות עכשיו, רגע. אולי. אם כן, זו שטות גדולה. כן. ואם לא, שיחקתי אותה. ובעלי אולמות מאזינים לפינה, לא רק פרסומאים. ואנחנו נקבל את התיקון עוד מעט, כאילו. לא נראה. קרבורטור מאייד. זה שידור חי זה יקרה בינתיים. רכיב במנוע בנזין יוצר את זה. בימינו אין מעייד ברוב המכוניות, היות שמרבית יצרני הרכב עברו לשימוש במערכות הזרקת דלק מבוססות מחשב. יפה מאוד. יפה מאוד. טוב. ריח של מערכות הזרקת דלק מבוססות מחשב חדש. וביטוח טרנטה. כן. בפס גז יש פרסומת חדשה למחמם המים שלהם, שהקונספט הוא תמיד יש מים חמים. אז בפרסומת יושב ילד ג'ינג'י ממושקף וחמוד, ומחזיק טלפון נייד ביד. ולידי יושב חבר שלו, גם ממושקף, לא יודע למה שני ממושקפים, אבל לא משנה. והילד הג'ינג'י צועק לאימא שלו, שאותה אנחנו לא רואים, אנחנו רק שומעים. הוא אומר, אימא, גיא יכול להתקלח אצלנו? והאימא צועקת לו, הוא אומר, כן. אז הוא ממשיך, ושחר הבן, ועמית הבת, ועמית הבן, והאימא על כל אלה צועקת לו בחזרה, כן, כן, בטח, בכיף, בכיף, בכיף. ואז קריין אומר, מחמם המים של פזגס, תמיד יש מים חמים. אז בגלל זה את צריכה לפתוח אכסניה לכל הילדים של השכונה, כי יש מים חמים. הנה, זה מאוד שנות ה-50 גם הנכס הגדול. ואצלם בבית אין מים חמים, שיתרחצו בבאר. הם יכולים להתקשר מפה כי יש קו של בזק. כן, מה זה? לי זה מרגיש קצת קריפי, כל
כל הילדים. כל המתקלחים. מתקלחים גם. האמת שכדי להעביר את העניין הזה שהמים חיים לא נגמרים, זה כן... גם ההורים לא אוספים לפני השעה של המקלחות? בגיל קטן מאוד. כן. לא בהכרח. ובגיל גדול מתקלחים בבית, כך או כך. כן. כן. בוא נקרא מה שהמזל זה שלא צועק, אבא, ענת הבת יכולה ל... אתה אומר שיש סיבה שלא שואלים את אבא מי מתקלח בבית? אלא שואלים את אמא כדי שלא יהיה לזה גוון... כן, תחשבו איך זה היה נשמע, כמו היה צועק, אבא! ענת הבת יכולה להתקלח בבית, ואבא צועק בהתלהבות, כן! שנייה, אני מפעיל את המצלמה. וואי, גולן, זו הבחנה מאוד מעניינת. מאוד מעניינת. נזהרו, שפשוט אמרו, קלאסי, שהוא ישאל את האמא, אני לא יודע, זה היה נורא עם השאלת. כן, השאלה אם יש פה חשיבה או נפילה, כאילו, למקום הקלאסי. והעדיף, במקרה הזה. והעדיף. גם יש עוד קטע שהוא מחזיק טלפון נייד ביד הילד. כאילו ילדים היום הם חוברים לנייד, אבל הוא לא מחזיק, כאילו הוא משחק או בצד או מסתכל, הוא כאילו, אתם מכירים את זה שאתם מדברים עם מישהו ואז שואלים שאלה, צועקים כזה, אז שנייה אתם שמים את הטלפון בצד, זה מה שקורה עם הילד, וזה כאילו הכי מיותר בעולם, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. לא לגמרי. עוד פעם, הוא יושב, לידו יושב חבר שלו, והוא עם טלפון, שהוא כאילו באמצע שיחה, הוא רק שנייה מרחיק את הטלפון לאוזן. עם מי הוא משוחח? עם עמית הבת. מה? אבל הוא משוחח בטלפון עם עמית הבת. יפה, אבל לא יכול שהוא גם משוחח עם עמית הבן ועם שחר הבן ועם כאילו... אבל אין שיחת ועידה. כן, גם עמית הבן או לא יודע, כבר התבלבלתי עם השמות, הילד הראשון יושב לידו, אז למה אתה מחזיק טלפון? עכשיו נגיד אוקיי, הילדה איתך בטלפון, אתה שואל שנייה, בסדר, אז למה כל השמות? הם עשו שיחה קבוצתית בוואטסאפ של כל בקבוצה שלהם של החברים מחפשים מים חמים. יש לנו וואטסאפ אבל מים חמים לא קבוצה הזו. אוקיי, מה עוד? שבוע שעבר צוין יום הטבעונות הבינלאומי, אתם יודעים שיש יום כזה? לא. בכל מקרה לרגל היום טבעונות הבינלאומי זה עמותת חוות החופש, זה מרכז חינוכי חברתי שהוקם במטרה לקרב לבבות בין בני אדם לבעלי חיים שניצלו מתעשיית המזון. אוקיי. והם עלו בקמפיין שילוט, מה קורה בשלטים? תמונה של ילדה, בת 6-7 כזה, היא מחזיקה חובקת ממש ביד אחת עגל רך, וביד השנייה היא מחזיקה מזלג. ויש ציטוט, כזה מתוק פשוט לאכול אותו. מה מיותר? המזלג. נכון? למה להכין אותנו בכפי? למה? או במזלג. אתם איזה יופי, אני אשתמש בעולמות הספרום, למה מזלג? למה להכיל אותנו בקביל? עכשיו, מזלג אבל מעצים את האכזריות שבמעשה, ושאתה רואה את העגל החמוד, כל התעשיית המזון מבוססת על ניתוק בין בעל החיים, מחשבותיו ואופיו, והמוצר, התוצר הסופי בסוף, המוצר המובן. וכשהילדה מחזיקה את העגל בידה אחת ובשנייה מזלג, אז להראות לך בעצם מה הדבר שאותו אתה אוכל. נכון. שהוא לא שניצל, אלא בעיניי, הרבה יותר חזק, הרבה יותר חכם, והרבה יותר אינטליגנטי, ילדה שמחזיקה את העגל, והכותרת פשוט לאכול אותו. אני לא בטוח שאני מסכים איתך, כי אז זה רק ההתחכמות, בלי האפקט הזעזוע. בלי הזעזוע. זה ממש... זה מצחיק אותי שבשנות ה-80 הייתה את הפרסומת לעגל רך, שמשפחה מאושרת. לא, היא חוזרת הביתה, והבעל הוא פישל בהכנת ארוחת הערב, כי הוא ניסה לשרוף איזה משהו, וזה פשוט היה יכול להוציא עגל רך. כן, עגל רך. והם שרים, עגל רך, עגל רך. יש עוד משהו שלדעתי... למה לא הכנת? זה לא סתם עגל, זה עגל רך. מי? מו? עגל רך? עגל רך. איזה מראה. זה במבט לאחור, זה בתורה, זה ממשפחת אדמס, זה ממש... כן. רוצה לסיים ולהגיד לכם, רק בעניין הזה של הפוסטרים האלה, עם המזלג והילדה, זה שגם המילה לאכול נמחקה. פשוט מתחו עליה קו ומתחתיה כתבו להציל. ואז... הפשוט לאכול אותו, כאילו הפך לפשוט להציל אותו. וואה, זה כבר המון רעיונות בשלט אחד. בדיוק. מיותר מספר 2 בקמפיין הזה. מיותר, מסביר. זה, אני מסכים איתך. עם ציטוט, כמה מתוק פשוט לאכול אותו, ולוגו של העמותה, בהחלט היה עושה את העבודה, בלי המזלג,
ובלי המחיקות. אבל אנשים הם לא באירוניה, הם לא באזורי האירוניה. גדולה עליהם האירוניה. היו רואים את הפשוט לאכול אותה, אומרים בושה. נכון. אנשים, כן, הם לא באירוניה, הם בהצעת ההגשה. טוב, גולן. יאללה, חברים. ביי, תודה רבה. יאללה, ביי. אחלה יום.